העובדה ש... אני לא ידעתי למי להצביע, והרגשתי שהמידע שאני מקבל מהעיתונים הוא לא מספיק טוב. ככה נולד בעצם פרויקט כנסת פתוחה ב-2009, זה הפרויקט הראשון של הסדנה, למעשה הוא קם לפני הסדנה, ומתוך העבודה עליו הבנו את הצורך בלהקים את הסדנה. אם לא יצא לכם עדיין להתעכל באתר הזה, אני ממליץ בחום להיכנס, oknesset.org, או תחפשו בדקדקגו, במנוע חיפוש החביב עליכם, כנסת פתוחה, ותמצאו. הפיתוח הוא בג'אנגו, אנחנו לוקחים נתונים מאתר הכנסת, ממשמשים אותם, מלשים אותם, מופיעים אותם ומציגים אותם בצורה הרבה יותר נוחה אצלנו באתר. אז הפיתוח נעשה בג'אנגו, פייתון, יש כבר קוד בייס די בשל, יש תיעוד מסודר, איך להקים את הסביבת עבודה וכולי. אז מי שבא לו להיכנס, לצלול עמוק ככה לתוך פרויקט קיים וגדול ולהשתלב בצוות שכבר עובד, יש לנו מגוון גדול מאוד של משימות, החל מכל מיני תיקוני באגים יחסית קטנים ושיפורי ביצועים וכאלה, ועד ל... קחו, יש לנו API, אתם יכולים לשלוף נתונים על הכנסת מתוך המערכת שלנו, אפילו לא חייבים, אם בא לכם לפתח אפילו בשפה אחרת, טכנולוגיה אחרת, אפשר לקחת נתונים מה-API ולעשות אותם מה שאתם רוצים, שאיפה שבעוד יום וחצי, יומיים, תוכלו להציג משהו נחמד שעשיתם ולמדתם על הנתונים של הכנסת.